בתאריך י"ד בחשוון הפרו רבת שלומי חנוכה ורבת איתי שולמן פקודה ישירה של המפקד האחראי ופתחו ארגז המסווג סודי ביותר. אי לכך, ובהתאם לזאת, אני גוזר עליכם שבוע מעצר בכלא צבאי. אבל בגלל שאני רואה שאתם לוקחים את זה קשה, יכול להיות שיש לי פתרון בשבילכם, ואולי לא תצטרכו לשבת בכלא. וואלה, גדול. וואו, תודה, שוקרון. התפנו 2 מקומות בהשתלמות רס"רים. אתם תקבלו רכב צמוד, שכר דירה, אבל צריכים לחתום קבע לשבועיים. מה אתם אומרים? כלא. כולה שבועיים קבע, כדאי לכם. כלא. אולי... כלא. אבל... כלא. כולה שבועיים. כלא. משכורת 5 ספרות? כלא. 6 ספרות? כלא. 7 ספרות? כלא. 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 בהצלחה.